מה אני? אני רק בן אדם, אני חי ועובד כמו כולם, ורואה עתיד וחושב תמיד שהכוונה נותנת אמונה. לא מבין מה קורה וחושב, מי שומע את מה שבלב, ורואה עתיד וחושב תמיד שהכוונה נותנת אמונה. ורואה עתיד וחושב תמיד שהכוונה נותנת אמונה. ואם רק נסתכל, אם לא ניבהל, ונראה לעולם שביחד כולם, אז יחד, כן ללכת יחד, כן ללכת יחד אל האור. יחד, זה הזמן שיחד, ואיתך ביחד לאור. אין לי פחד ויש לי תחושה שהדרך תהיה לי קשה. אני רואה עתיד, אני חושב תמיד שהכוונה נותנת אמונה. אני רואה עתיד, אני חושב תמיד שהכוונה נותנת אמונה. ואם רק נסתכל, אם לא ניבהל, ונראה לעולם שביחד כולם. לפחות ניסה להרצליה.
שוב מה נעשה, העיקר שנעשה זאת רק ביחד.